עצם פתיחת קופסת שימורים בשבת זו מחלוקת, אבל אנחנו פוסקים להתיר. דעת הרבה פוסקים, אחרוני זמננו, פוסקים להתיר. יש לנו משנה, שובר אדם את החבית, שולחן ארוך, אני אקצר, סימן שי"ד סעיף א', חבית שהיא שלמה, אסור לשוברה, אפילו בעניין שאינו עושה כלי. אפילו נקב בעלמה אסור לעשות. כל שכן פה אצלנו, קופסת שימורים, לא משנה מה יש בפנים, מפון חמוץ או טונה וכדומה, לכאורה עושה כלי. הבית יוסף מסביר את ההלכה הזו שזה משום בונה. במשנה ברורה מביא אחרוני שמסבירים שזה משום סותר. ואף על גב סותר שלא אמנת לבנות, אפילו להכין את הרבנן, כל פנים זה אסור. הגאון הבין המסביר שזה איסור משום מכה בפטיש. כל אחד מסביר את הסוגיה האחרת, אבל הבית יוסף מסביר שזה משום בונה, הוא עושה כלי. לכאורה, גם קופסאות שימורים, זה אסור. הגאון רב חיים פלאצ'י, הוא כותב, כל מה שהשולחן ערוך מדבר, אדם פותח את החבית, לוקח מזה יין, ועושה עכשיו כלי. הוא שובר את המכסה של החבית, הוא שובר את זה, ועכשיו הוא יוצר כלי. יוצר כלי, אסור בשבת, אבל קופסאות שימורים. אחרי שהוא גומר להשתמש בטונה, באפון חמוץ, גומר להשתמש, לוקח את הקופסה וזורק אותה. החזון איש, הוא החמיר בזה, לפני למעלה מ-60 שנה. בזמנו, הסברנו כמה פעמים, היו משתמשים בקופסאות, שמים בזה ברגים, מסמרים, מסמרי ביטון, נעצים, משתמשים בזה, מנקים את זה, אנחנו משתמשים בזה. היום מי משתמש בקופסאות שימורים? אדם גמר משהו תכולה שבפנים, מיד הוא זורק את זה. ורב חיים פלאצ'י, בזה השולחן ערוך לא מדבר. וזה, זה מותר. כך כותב גם כן בכף החיים. כך כתוב גם כן בספר מקראי קודש של הגאון רבי חיים אבולעפיה, לפני 300 שנה. גם כן הגאון רבי יוסף שאול נתנזון, בשו"ת שאול ומשיב, גם כותב ככה. היה גאון אחד באמריקה, רבי משה שטרן. יש לו שו"ת באר משה. יש לו תשובה, קופסאות שימורים, והוא כותב גם כן שמותר. בספר שעלי ציון, של הרב אליעזרוב, היה שכונת קטמון, לפני 30-40 שנה, שו"ת יפה, שעלי ציון, יש לו תשובה בעניין קופסאות שימורים, ומתיר. גם ציצי אליעזר, יש לו תשובה בזה, חלק ז', וכותב להתיר. נחת יצחק, של הרב וייס, אין ולאו רפייה בידי, הוא כותב בדעבד בסדר, כאילו בשעת הדחק. אבל כמו שהזכרתי פוסקים שכותבים להתיר, הייתי איזו חוברת שמציעים, יש שם מאמר מאחד מגדולי הרבנים של הדור. אני, את שמו אני לא מזכיר. אחד מגדולי הרבנים של הדור, הוא כותב תשובה בעניין של קופסאות שימורים. הוא מביא מה שכותב הגאון החזון איש, מביא את הגמרא כמובן, את המשנה, את השולחן ערוך, את הסכלים, פלפל בכל הסוגיה. הוא כותב בסוף דברי החזון איש, ומסקנתו לאסור. אסור לפתוח קופסאות שימורים בשבת. בסדר, אתה יכול לאסור, אבל תדע מה כתבו פוסקים האחרים. ידיעת התורה זה חלק מהפסיקה. איך אדם יכול לפסוק הלכה אם הוא לא יודע מה כותב, מה פלפל בזה שואל ומשיב, או מערך אבולעפיה, או כף החיים, רב חיים פלאצ'י, אלה גדולי עולם היו אלינו. מי זה רב חיים פלאצ'י? לפני 150 שנה היה גדול הדור היה. הוא לא יודע כלום מזה, הוא לא יודע, תסתכל בחוות דעת. השם הרם מביא לנו את הכל, והיה מסתכל בחווי דעת, היה רואה את הכל. הוא מסקנה שלא לאסור, לפי ההלכה אמרנו, עיקר הדין מותר. מי שרוצה להחמיר על עצמו, בסדר, מחמיר תבוא על הברכה, אין איסור להחמיר. אבל לדעת את ההלכה, דווקא ביניהם תראה מישהו פותח קופסת שימורים בשבת, לא תסתכל עליו בעין רעה, תגיד זה, אני יודע מה, רבני צוהר, ככה, כל דבר מותר, מותר. לא תסתכל עליו ככה. תדע, הוא עושה כמו הפוסקים שהזכרנו. יש פוסקים שמתירים, הוא עושה כפי עיקר הדין.